אז אני רוצה להראות לכם איך אנחנו משחקים עם הכתוביות בתוך הריל ומתזמנים אותם בדיוק לפי התוכן. אז אני נכנסתי לתוך הטיוטות שלי, אני חוזרת אחורה. אז מה זה אומר לעשות שוק? והנה, יש לי את הסרטון. כמה דברים מאוד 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 אני כבר כתבתי את הכתוביות. הסרגל הסגול הוא סרגל שניתן לקצר ולהאריך אותו וליצור מצב שאם יש לי מלל ואני רוצה שהוא יופיע בדיוק בזמן הכתובית, אז אני פשוט משחקת ומקשיבה ומאזינה. אני לוקחת בדרך כלל את הכתובית הראשונה, ממשיכה את הכתובית השנייה מאיפה שהכתובית הראשונה נגמרה, וככה הם יופיעו אחת אחרי השנייה בתזמון. שימו לב בבקשה שגם אם אני מכניסה גיפים, הם בעצם יופיעו לי ככתובית, ולכן אני צריכה ללכת לכל המלל שהכנסתי בסרטון, באופן הזה, ולקצר ולשים אותו. אתם רואים, אם יש לי עכשיו את התמדה בהעלאת תכנים, גאנט מדויק, במקרה שלי אני באמת רוצה שזה יהיה תזמון מושלם, שהמילה תופיע ביחד כאשר אני מדברת, אז אני הולכת ומחזירה את הסרגל, איך שנגמר הגאנט יעלו יצירת תכנים. בואו נראה איך זה יצא. יצירת תוכן והכי... אוקיי, אני רואה שזה בסך הכל בסדר, ואני פשוט לחצתי Next. זה השלב שבו בעצם אנחנו מתחילים עם הריל בשלב השני שלו.